אני אגיד לכם מה. אני חשבתי, הבאתי מחשב. חשבתי לעשות משהו לשכל. אבל אנשים פה יושבים בזוויות כאלו שלא יראו את המסך, לכן אני עוזב את ההרצאה שתכננתי לשכל, ואני עובר ללב. ואני אומר, יהיה רצון מלפניך, ריבונו של עולם, שתתן לי את היכולת להשאיר משהו בלב של הציבור שאני אדבר מולו. ואני אגיד לכם למה אני מתכוון גם. בהתחלה חשבתי על שכל, הבאתי מחשב, אמרתי הרצאה לוגית לשכל, נטו לשכל, אבל לא הולך, ואני אדבר ללב. ואני אומר תמיד, כשמדבר ללב, אני מבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, אני אומר, יהיה רצון מלפניך. תתן לי את היכולת להשאיר משהו בלב של הציבור שאני אדבר מולו. ואני אגיד לכם מה הכוונה. יושב איזה יהודי ברכבת, ברכבת יש דרך מאוד ארוכה לנסוע, היהודי יושב מעיין בספר, נכנס פנימה פרופסור גוי, מסודר, מעונה, וגוי בטוח שהוא הכי חכם בעולם. מסתכל על היהודי, מבט לזה מזלזל, אומר לו, תגיד, אולי במקום שתשתעמם בדרך כדאי שתשאל חידות אחד על השני. אז היהודי אומר לו, בסדר. אומר לו, הגוי ליהודי, אבל תראה, מי שלא יודע את התשובה שלו $100. אז היהודי אומר לו, כך הרבה כסף אין לי. אומר לו, הגוי, טוב, בוא נעשה ככה, אני אשאל חידות. אם אני לא יודע את התשובה, אני אשלם לך $100. אם אתה לא תדע את התשובה, תשלם לי רק $10. אז יהודי אומר לו, בסדר, זה אני מסכים. יהודי. אז הגוי אומר לי, יהודי נשאל את הראשון, את החידה. אז היהודי שאל אותו ככה, מה זה חיה שיש לה 4 רגליים? בכל רגל 5 אצבעות, בכל האצבע 2 ציפורניים, מכל צפוע ציפור מבצבצות 3 נוצות, מכל נוצה יוצאות 3 שערות, גם בציפור בשנייה זה אותו דבר, חיה הזו נכנסת למים, יוצאת תוכים 3 כנפיים. בוא נהגוי, מה? מה? אומר לו, מה? מה שמעת? אומר לו, מה נגיד לך? לא יודע. אומר לו, אתה לא יודע, אתה $100. מוציא הגוי $100, נותן ליהודי, שואל הגוי את היהודי, נו, מה זה? אומר ליהודי, אני לא יודע, קח $10. עכשיו, מה העניין שלו לך? זה חוכמת יהודים. יש הרבה סיפורים על חוכמת יהודים. הרבה סיפורים. שלא חזר למה צריך את כל הסיפורים על חוכמת יהודים. נתנו תשובה נוקבת. אמרו, צריך את כל הסיפורים על חוכמה כדי שתדע שהקדוש ברוך הוא לא מסתפק בשכל ורוצה את הלב. עם השכל זה אני יודע, אין תנועה. התנועה הרוחנית של היהודי נמדדת מהלב, לא מהשכל. בשכל זה אני יודע, אני יודע הכל. כל מה שאתה אומר לי אני יודע. אבל זה נשאר בשכל, זה נשאר בידיעה, גיאוגרפיה, היסטוריה, מתמטיקה, פיזיקה, תנ"ך, אותו דבר. אין תנועה. התנועה של היהודי נמדדת מהלב. יש לנו בסמינרים כאלה הרבה, אני יודע, אני יודע, אני יודע. ואחר בסמינרים עמד מולי מישהו, כל בגלל שפתעתי את הפה, יוצאתי מהפה, וצעק לי, אני יודע. יודע, יודע, יודע. אמרתי, אני יודע שאתה יודע, רק אתה לא עושה עם זה כלום. נשאר ככה. מוצא שבת יצאתי גרר אחריו מישהו, אמרת לו, מה עכשיו? אבל זה יש לו שאלה, אמרת לו, מה השאלה? אמר לו, אחר 5 פיתות, הוא רוצה לדעת אם ברך ברכת המזון. אמרת לו, אחרי 5 פיתות צריך ברכת הגומל. עכשיו אני אציג את עצמי. שמי יוסף קיאתי, אני גר ברחובות. אני זכיתי להיות אחד מה שיוצא את המרצים של הערכים. אין לנו מנוחה רגע. חבר'ה, אין לנו מנוחה רגע אחת. אנחנו עובדים לילה, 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 שבתות חגים בארץ, בעולם, ואני אגיד לכם מה. ביום רביעי הייתי בית חולים. יצאתי ביום רביעי בית חולים, ביום חמישי הייתי בהרצאה. אין הפסקה, לא מקום ותרים, אין הפסקות. אנחנו דרך כלל, אני רואה פה ציבור כיפות, רואה פה ציבור כיסרו, שציבור שלנו, ציבור שונה, ציבור אחר. אנחנו אוהבים כל יהודי אהבת נפש. אהבת נפש, ומשקיעים בכל יהודי. למה? לך תדע מאיפה יצא אבא בסאלי של הדור הבא. לך תדע מאיפה יוצא רבי עקיבא של הדור הבא. לכן צריך להשקיע בכל יהודי בסוף השיחה. אני אספר לכם משהו. אני לא אעריך, אני גם צירות לי כמו שאני מדבר. אבל... מה את רוצה? מה שלומי? אה? עזבי אותם, אני רוצה לזוז, תספר את עצמם, קצת אני אדבר. חוב בזה אני אגיד לכם, פעם הגאון מווילנה נתן שיעור לתלמידים שלו, ופתאום ירעים רעם כזה בום. אז אחד התלמידים ברך שכוחו גבורתו מלא עולם. אז הגאון אמר לו, תצא החוצה מהשיעור,
אז הוא אומר לו, למה? אני רק ברכתי על הרעמים. אז הוא אומר לו, אם אתה שומע רעמים בשיעור, סימן שאתה לא מרוכז. אני, לכשעצמי, עד לפני 19 שנה הייתי אדם, אני לא משתמש במילה הזאת. הייתי אדם חילוני לגמרי. אבל לגמרי, אני לא משתמש במילה הזאת, אני הייתי כל יהודי. אבל ככה גילו אותי, ככה חונכתי, בלי שום קשר ליהדות. בלי שום קשר. הייתי צוללן, הייתי הפתקה, כל הכרישים בים סוף הכירו אותי. נפגעתי קשה באיזה צלילה, הייתה פגיעה קשה במעמקים, פגיעה קשה מאוד, בגב, שיתק את הרגל. העלו אותי למעלה, לא עזר כלום, ניתוח, ניתוח בגב. אחרי ניתוח, חצי שנה בבית. אתם יודעים איזה חצי שנה בבית? לבד, לבד, ארבע קירות, אשתי מורה בית הספר, הילדים בגן בית הספר, ואתה לבד, לא שבוע, לא שבועיים, חצי שנה. אתה יודע מה זה חצי שעה? זה מה שבוע, שבוע, יש לי שתאר את זה בכלל. אשתי בא חוזר מהבית ספר, מעבודה, הייתי זוחל, זוחל לאוטו, אסור לך לשבת, או לשכב או לא עמוד, בוא נחום את הקום של הילדים. הייתי זוחל לאוטו, לספסל האחורי, שוכב לה באוטו, והייתי אומר, הייתי מתחנן לפני, אני אומר, רק קחי אותי, קחי אותי, רק קחי אותי מכאן. היא אומרת לי, לאן? אני אומר, לא אכפת לי, רק תקחי אותי. וזה חצי שנה בבית לבד. אבל אני יודע שמהשמיים, הרי אין סתם. מהשמיים עצרו עבורי את החיים. שב תחשוב, שב תתבונן, מה אתה עושה בעולם הזה בכלל? חבר'ה, הייתי רחוק, כרחוק מזרח מהמערב ועוד יותר מזה. שב תתבונן. התחילו הרבה שאלות זהות להתעורר בתוכי. המון שאלות. ואז הגיע איזה ידיד טוב, שלי הטוב משמיים, אבל יש לך שאלות טובות. לפי דעתי צריך לקחת את המשפחה, לצאת לסמינר של ערכים, זה המקום הבדוק ביותר לקבל תשובות. אמרתי, בסדר. לקחתי את המשפחה לפני 19 שנה, ויצאנו לסמינר של ערכים, תשמעו, במשפט. סמינר זה מעמד הר סיני, פשוטו כמשמעות. אין הגדרה אחרת, אין הגדרה אחרת. סמינר זה מעמד הר סיני, פשוטו כמשמעות, זה פגישה עם הריבונו של עולם. זה פגישה עם הריבונו של עולם. יושב בסמינר ארבעה ימים, שערותיי סמונות מרותק, מרותק. איזו עוצמה ביהדות. ארבעה ימים חולפים מהר. מגיע מוצאי שבת, סימפוזיון. אנשים מספרים מה חוו, מה קיבלו, מה הרגישו. אני לא יכולתי להוציא מילה מהפה, לא הוצאתי מילה. תפסתי כיסא, ישבתי בצד, פרצתי בבכי. עמד לעצמי, תראה, ישבת פה ארבעה ימים, חקרת, בדק, אתה דרשת, שאלת, קיבלת תשובות. אתה תחליט עכשיו, לא מחר בבוקר, עכשיו. אם הבנת מה זה יהדות, על קוד הקופה. אני לא יודע לחצאים, לשריש, לרבי, אני לא יודע. אני לא יודע. אני יודע או כן או לא, זה כל החיים שלי ככה. עמדתי על קוד הקופה. יצאתי החוצה, תפנית של 180 מעלות, הורדתי קריירה, הורדתי מלא הרבה דברים. 180 מעלות דרך השם, כמה אור יש בדרך הזאת, כמה אור יש בדרך הזאת כשמלכים בה באמת. השכחתי את הכל. חלפו פחות מ-10 שנים מאותו סמינר, הוסמכתי כרב. אני מכהן כרב ברחובות בפועל, בשכונת אושיות. בערב שבת חנוכה מסמך בערב מאוד זורגות וזורגות, איזה מהפך. אדם שלא ראה ספר תהילים בחיים שלו. אשתי, זה הכל בזכותה של משפחה רפואה שלמה. אשתי אמרה את ההוכחה שהיהודי קיבל כלים מהשמיים, רק השאלה מה עושה עם הכלים שקיבל, כמה משתמש בהם. היהודי קיבל כלים אדירים, מה עושה איתם, כמה משתמש, כמה מפריע ככה, וככה ייווכח בעוצמתם. אני עומד, אני משנה הרצאה, לא נכנס לתוך המחשב, מכיוון שקשה לכם קשים. ואני אומר, תסבירו לי מה זה יהודי, מי זה יהודי, מה התפקיד של היהודי. מתחילות לאופי שאלות, יהודי זה אחד שעשינו ברית מילה, גם לגויים עושים ברית מילה, יהודי זה אחד שמקיים מצוות, כן? כן? לא. למה יש יהודים שלא מקיימים מצוות, אז מה הם לא יהודים? גם יהודים, וכולי וכולי וכולי. לא יצא לקבל תשובה. הגמרא מספרת סיפור, והגמרא לא סתם מספרת סיפורים. הגמרא מספרת סיפור שהגיע גוי לשמיים. אמר לו, למדני כל התורה על רגל אחת, גייר אותי על רגל אחת. תגידו, מה רצה, תגיד את ההגמרה הזאת? מה רצה גוי? מה, רוצה לעמוד על רגל אחת שלמד את התורה, מה זה חסידה, השם? לא. אמר לו, תן לי יסוד אחד, אבל רק אחד שיקיף את כל היהדות,
אבל שלא יהיה חסר שם כלום. אבל רק יסוד אחד. מה אמר לו, מה אז, השתקל על שמיים, לקחת עמד הבניין, אומרת הגמרא, נתן לו איזה חבטה, הריף אותו החוצה, לרמוז לו שכמו שהבניין לא עומד על יסוד אחד, גם היהדות לא עומדת על יסוד אחד. אז הוא יחטף את המכה, וכוח האינרציה המשיך עביר לזה, כן. עצר שמה, נקש לו בדלת שלום, כבוד הרב שלום. אמר לו, תן לי יסוד אחד שיקיף את כל היהדות, רק אחד. אבל רק אחד. ושלא יהיה חסר שם כלום. מה אמר לו אלה זקין? מה? הוא לא אמר לו בדיוק ואהבת רעך כמוך, הוא אמר לו מה ששנוא עליך אל תעשה לחבר שלך. בסדר, אז אני רואה, אתם רואים? אני רואה שכולם חושבים שהוא אמר לו ואהבת רעך כמוך רק במילים אחרות, כן? כן. לא. לא. לא מסתדר בשכל. לא מסתדר בשכל. הגוי ביקש יסוד שיקיף את כל היהדות ולא יחסר שם כלום. ואהבת רעך כמוך זה כלל מאוד גדול. אבל זה לא מקיף את כל היהדות. איפה כשרות? איפה תפילים? איפה ברית מילה? איפה סוכה? איפה מצה? איפה כיפור? איפה תקיעות שופר? איפה ציצית? איפה כל הדברים האלה? זה לא מקיף. וזה לא מקיף. כן. מתוך זה הוא יבוא לזה, איך מתוך ואהבת רעך כמוך הוא יבוא להניח תפילין, מה זה שייך בכלל? נשארתי בתמיה, לא מסתדר בשכל. לא מסתדר. אתם רואים את תשובה קיבלתי מהשמיים. אומרים האורחים, אתה עובד קשה? אז ימי חמישי תקבל חופש. אמרתי תודה. אמרו, תראה, רק אם יהיה אירועים מיוחדים ימי חמישי אתה תצא. אמרתי טוב, עד היום כל יום חמישי יש אירוע מיוחד. ואחד האירועים המיוחדים, מקבל טלפון, צריך לצאת להרצאה אצל בחורים רווקים, בחולון, תשמעו. אני חייב, מה אומר לי אני עושה? עליתי על אוטו, נסעתי לחולון. הכרתי המקלט גדול. מה זה מלא בחורים צעירים? אבל מלא. למעלה מאה. מה אני אגיד לך? רגיל פה, רגיל פה, רגיל פה, רגיל פה. מחט בגבה, תפר את הגרב, לא מצא איפה לשים את המחט. פה, עד פה. שער מסתכל, תעשו לו מישהו גרף בקר ביד. אני מסתכל על החבר'ה, אני אוהב אותם. אני אוהב אותם, הבית שלי מלא. מלא החבר'ה כאלה. בית כנסת שלי מלא כאלה. אוהב אותם, אהבת נפש. אוהב אותם. אני עומד ככה, לא מסתכל עליהם, לא יודע מה אתה מדבר איתם בכלל. אז אמרתי, תראו, אם אני אספר לכם את הסיפור האישי שלי, הייתי צולנן, הייתי הרפתקן, היה הסתבכות מתחת למים. התחלתי לספר סיפור אישי, ונכנסתי ליהדות, והם משהו ככה. תראו איזה צמאון, איזה צמאון, ככה. ישבתי, עמדתי מ-9 עד 11, שעתיים. שעתיים זה הרבה זמן, סיימתי ב-11, אמרתי להם תודה, בחורים נעמתם לי מאוד, אמרו תמשיך, אנחנו לא ממהרים. המשכתי, נהיה 12 בלילה, אמרתי להם תודה, אתם באמת בחורים נפלאים, אמרו תמשיך, תמשיך, אנחנו לא ממהרים. המשכתי לי אחת בלילה, נגמרו לי המילים. אמרתם, אתם באמת בחורים נפלאים, תודה לכם. קמתי ללכת, הסתדר לפניי טור כזה ארוך, כל אחד ניגש, אולי מרקיל את הראש, הוא נשק לי את היד, אמר לי, תברך אותי. הראשון שאמר לי, תברך אותי, שאלתי אותו, במה אברך אותך? הם שמעו שאני שואל אותו, במה אברך אותך? והם קפצו וצעקו, תברך אותנו, שנתגבר על היצרה ונחזור בתשובה. תראו, בחורים צעירים. אני רגיש, אני התחלתי לבכות. רגיש. אמרו לי דמעות, אמרתי לי, בנו שלו, תסתכל מה זה ואומר איך כולם צדיקים, תסתכל מה רוצים הילדים האלה. ניגש אליי איזה בחור, צעיר, 17, 18. אמר לי, אני רוצה לדבר איתך לבד, לשאול אותך שאלה, אני יכול? אמרתי לו, כן. גמרתי עם מישהו ברחים, שתיים בלילה. אמרתי, הלכתי איתו הצינה. תראו מה הוא אומר לי. הוא אומר לי, אתה רואה את המקלט הזה? אתה רואה את החבר'ה פה, כל הערב אנחנו פה. אתה רואה שהוא יושב בצד אברך ומלמד אותנו. מוסר, משניות, פרשת השבוע, כל הערב אנחנו פה. אמרתי לו, תשמע, אשריכם, אשריכם. הוא אומר לי, אם אמא שלי תשמע שאני הולך לשיעורי תורה, זה יהיה הסוף שלי. ככה הוא אמר לי. ככה הוא אמר לי. אם אמא שלי תשמע שאני הולך לשיעורי תורה, זה יהיה הסוף שלי. אז אמרתי לו, נו, אז מה השאלה? הוא אומר לי, אמרתי לה שאני הולך לחברים. תגיד, זה בסדר?
אמרתי לו, זה בסדר. הוא מסתכל עליו בתמיהה, כאילו, איך זה בסדר? תראו, זה מסתבר מלי לזקן. אמרת, זה בסדר. אז הוא מסתכל, לא יודע, הוא מסתכל. אמרת, תודה לך. שהקדוש ברוך הוא והתורה זה החברים הכי טובים. אתה הולך לחברים טובים, חברים שילכו איתך לאורך כל החיים שלך, חברים שאף פעם לא יסדרו אותך, חברים שישמרו עליך לאורך כל הדרך, חברים שתמיד תוכל לסמוך עליהם. אתה הולך לחברים טובים, הוא אור עיניו מהתשובה. חבר'ה, שתיים בלילה הבנתי מה אמר לי לזקן לגוי. מה פתאום? הוא לא אמר לו, ואהבת רעך כמוך. הוא אומר, אתה רוצה את כל היהדות הרגל אחת, אני אתן לך. אתה עושה לחבר שלך מה ששנו. במילים שלנו עושה חשבון לקדוש ברוך הוא על כל צעד בשעה שאתה מבצע. תבדוק אם מה שאתה עושה את זה כל היהדות. הוא אומר לו, אין יותר, אין יותר. תבדוק אם מה שאתה עושה זה מה שרוצה הריבונו של עולם. רק תבדוק. אם מה שאתה עושה זה מה שרוצה, לפני שאתה פותח את הפה שלך, סליחה על אמרים על אשתך, ולפני שאת מתפרצת על הילד, ולפני שאני לא יודע מה, עצור רק שנייה, הזוהר כותב שהבן אדם לפני שהוא מתפרץ, נותנים לו מהשמיים עשירית של שנייה. תבדקו, תראו זה עובד. עשירית של שנייה לעצור את ההתפרצות. תשאר את עצמך רק אם מה שאני עושה עכשיו זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא, אם לא אתה עושה. אז שאלו אותי איך עושים את זה. יש הרבה תשובות. אני רוצה להתייחס לתשובה אחת קצת, אופה, טיפה שכלית. ואני אגיד לכם, אפשר מי שעושה, אני מקבל תשובות, מה שמה, עזוב אותי. אני הייתי פעם צוללן, בצבא יש דבר מאוד מיוחד. כשיורדים לעומקים של 30-35 מטר, הבעל שם טוב קודש, שכל מה שחולף על היהודי זה לא סתם, צריך ללמוד מזה משהו. כשיורדים לעומקים של 30-35 מטר, 35 מטר יש לחץ אדיר על הגוף, טונות של מים לחצים על הגוף, 30-35 מטר. זה לחץ של 4 אטמוספירות, זה לחץ של 4 טון על הגוף. הגוף לא נמעך כיוון שהוא מקבל אוויר דרך וסתים, יש השוואת לחצים. אבל האיברים הפנימיים קטנים מתכווצים, תחול לב, ריאות, כליות, הכל מתמזער. קורה עוד משהו. בעומקים כאלו מתפרק בגוף, אני מדבר מהר, זה בסדר. בסדר? אני יכול להגביר את המיר, לא להגביר, לא, טוב. בעומקים כאלו מתמזערים האיברים הפנימיים, קורה עוד משהו. מתפרק בגוף גז, שמו חנקן, CO. חנקן מתפרק בגוף, נספג בדם. כתוצאה מהלחץ. החנקן נספג בדם, מתחיל לזרום מחזור הדם. מחזור הדם זורם, מגיע גם למוח, למי שיש, מגיע למוח. ומעיק על איזשהו עצב אי שם המוח. כתוצאה מתעוקת החנקן על אותו עצב במוח. זולה נכנס למצב שנקרא בשפה המקצועית שיכרון המעמקים. צולם מעמקים של 30-35 מטר לא בשיא דריכותו, לא בשיא ריכוזו, תנועות יותר איטיות, החשיבה הרבה יותר איטית. אתם יודעים, מעמקים של 30-40 מטר יש כלי כתיבה מתחת למים. נותנים לו כלי כתיבה, נותנים לו תרגיל. 237 כפול 125, והוא מתקשה לפתור את זה. לפעמים הוא לא יכול. אני מכיר כאלה שגם על המים לא יכול לפתור את זה, אבל לא חשוב. אבל קשה לו, החשיבה הרבה יותר איטית, הוא מתקשה. זה שיכרון. זאת אומרת, כשיורדים יותר עמוק, ל-50-60 מטר, זה עומקים אדירים. הלחץ על המוח גבר, הלחץ על המוח, החנקן, מעיק ומסעט על הנקודה במוח. ואז נכנסים למצב שיוצא יותר מסוכן, הוא נקרא באנגלית ורטיגו. ורטיגו בעברית, שמעתם במושג הזה ורטיגו? ורטיגו בעברית זה איבוד כיוונים. זה קיים בצלע, זה קיים בטיסה. איבוד כיוונים. צולן נכנס לוורטיגו, איבד כיוון. כשאני אומר איבד כיוון זה לא ימינה או שמאלה, זה מילא? זה למעלה או למטה. לא יודע כמה שפה נשמע לא מציאותי, זו המציאות מתחת למים. הוא לא יודע אם הוא עולה או יורד. לא יודע. הכל בסדר, מה נכון? שולט במצב, תנועתה, ששיפוט דעתי נכון. הוא יורד, הוא לא יודע, הוא יורד. בן הזוג, בצבא יש בן זוג, אין לבד. בן הזוג מזהה שלו הפוך. ניגש אליו, נותן לו טלטול. עושה לו, אתה הפוך. אומר לו, אתה הפוך. אצלי הכל בסדר. עוד מעט נושק לקו המים, והוא יורד.
ויורד, יורד, והוא לא יודע. עד שהוא מת, חבר'ה, זה לוקח בסך הכל 45 שניות. הוא מת. כדי למנוע מצבים כאלה, ישנם אלפי שעות צלילה ואלפי שעות טיסה. כדי למנוע את המצבים הללו, הם ציבו מכשירים. מתחת למים לצומן יש על יד שמאל שעון גדול, נקרא שעון עומק. שעון הזה מגיב בהתאם ללחץ מים ומספר לי מה מצבי ביחס לכמה מים, אם אני עולה או יורד. ואוי, לאותו צוללן, שאיבד את הקשר במכשיר שלו. הוא גמר את הסיפור שלו ב-45 שניות. כלומר, אדם, כדי לשמור על החיים שלו, חייב להשתמש במכשירים. אסור לסמוך על עצמו. אני קיבלתי מהשמיים הרבה זמן להסיק מסקנות, להפיק לקחים, הרבה פסולה שם, אותה הסתמכות, זה לא הזמן כרגע לדבר על זה, אבל... יום אחד למדתי לעצמי, אתה יודע, לא צריך להיות אולי לא צולן ולא טייס, זה להיכנס לברטיגו, לאיבוד כיוונים. אפשר להיכנס לאיבוד כיוונים גם פה, עלי אדמות, פה. האדם בטוח, אני לא יודע מוזר לאף אחד חד ושלום, אני מדבר מהילידים מתפוסות ליבי. האדם לפעמים בטוח שהכל בסדר, בסדר, נכון, שונה במצב. יודע בדיוק מה אני עושה, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. והוא משתתן לו טלטול, לחבר, החברות הערב, האישה. האישה יותר מציאותית מהגבר, אין מה לעשות. רק שנייה, אתה לא בכיוון. יגיד לה, את לא בכיוון, אצלי הכל בסדר. יודע בדיוק מה אני עושה. הוא אחרי ה-10 שנה יסתכל אחורנית ויגיד לעצמו איתי כל החיים שלי בברתי בו. וזה קורה. וזה קורה. אמרתי מתחת למים. יש לי שעון שיציל אותי כצולן מברתי בו. במטוס יש מכשיר שנקרא אופק מלאכותי שיציל את הטייס מברתי בו. לא יכול להיות שפה עלי אדמות אין שעון שיציל את האדם מברתי בו. וחיפשתי וחיפשתי, וחיפשתי, מצאתי אותו. יודעים איך קראתי לו? דעת תורה. דעת תורה זה מה הוא רוצה ממני, הריבונו של עולם, זה...